על בניה שנפלו בשדות הקרב, באוויר, בים וביבשה. זה היום שבו כל עם ישראל מתייחד עם זכר הגיבורים שמסרו את היקר להם ביותר, את חייהם הצעירים למען המדינה, למען העם, למען הקיום העצמאי במולדת. זה היום שבו העם כולו כמשפחה אחת חובק את משפחות השכול הנושאות בליבן יום יום את זכר הבנים, האבות והבעלים שכבר אינם, ואת בנינו השבויים והנעדרים הנמצאים בשבי במקום לא נודע. זכריה באומל, יהודה כץ, צבי פלדמן ורון ארד. נייחד ונתייחד עם זיכרון חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. אני מתכבדת להזמין את בנימין פרנקל לשאת דבר תורה. המשנה במסכת אבות אומרת, על כורכך אתה נולד, על כורכך אתה חי, ועל כורכך אתה מת, ועל כורכך אתה עתיד ליתן דין וחשבון. שאלה אמונית, מוסרית, בוקעת מתוך דברי המשנה. באיזו זכות בית דין של מעלה באים אל האדם בטענות על מעשיו בעולם הזה? יכול אדם לבוא ולומר לבית דין של מעלה, סליחה, לא בחרתי לבוא לעולם, לא בחרתי בשמי הפרטי, באיזה זכות אתם דנים אותי? הרי שורה קודם כתוב במשנה, על כורכך אתה נולד ועל כורכך אתה חי. אז באיזה תוקף מוסרי בית דין של מעלה באים בתביעה אל האדם על מעשיו? והתשובה, רבותיי, גנוזה לדעתי בגוף המשנה. אמנם על כורכך אתה נולד, אמנם על כורכך אתה חי, אבל גם על כורכך אתה מת. בזה שהאדם, אדם נורמלי, לא רוצה למות, מגלה בזה דעתו שדווקא נוח לו בחיים האלה. דווקא מוצא חן בעיניו העולם הזה, עובדה. אחרת הדלת החוצה פתוחה. ואם כך, אז גם ראוי מבחינה מוסרית שהוא ייתן דין וחשבון על מעשיו בעולם הזה. כלפי מה הדברים אמורים ברגעים המיוחדים האלה שבין יום הזיכרון ובין יום העצמאות. אם יבוא אדם ויאמר, המדינה הזאת לא אני בחרתי בה, לא לרוחי נבנתה, וממילא אל תבוא אליי בתביעה של סבא אחריות, סבא עול, שוויון בנטל וכו'. נבוא ונאמר לאותו אדם, באמת, לא טוב לך המדינה הזאת? בבקשה, הדלת החוצה פתוחה. אתה מוזמן לחזור לגלות, לשואה, למסעות הצלב וההרג, אינקוויזיציה, פוגרומים, עלילות דם וכו'. לא, פתאום דווקא מוצא חן בעיני האדם המדינה הזאת, מוצא חן בעיניו ההגנה שהיא מספקת לו, מסתדר לו הביטוח הלאומי וכו'. טוב לך במדינה, אז תישא גם באחריות, תישא גם בעול. ומהו העול המוטל על כל יחיד ויחיד? להשתתף אם בגופו בהגנה, בעול הביטחוני, בהגנה על העם והארץ, ואם מבחינה נפשית, להשתתף באבל הלאומי על כל יחיד ויחיד שמסר נפשו על הגנת העם והארץ. ובעזרת השם, כשם שהמתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, כך אנו המתאבלים על חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, נזכה בעזרת השם לראות בהמשך בניינה ושכלולה של מדינת ישראל ובבניין אריאל במהרה בימינו, אמן ואמן. אני מתכבדת להזמין את עמיתי סביון לקריאת תזכור. הקהל מתבקש לעמוד.
יזכור. יזכור אלוהים את נשמותיהם הזכות והטהורות של בניו ובנותיו, חיילי צבא ההגנה לישראל, שעלו בלהב על מזבח תקומת ישראל ושחרור ארצנו. מנשרים קלו, מאריות גברו, להיחלץ לעזרת אדוני בגיבורים, והרבו בדמם הטהור את רגבי אדמת קודשנו. יזכרם אלוהים לטובה בתוך שאר גיבורי ישראל, קדושי עליון שמסרו נפשם על קדושת שמו. בסתר כנפיו יסתירם, יצרור החיים יצרור נשמותיהם, בגן עדן תהא מנוחתם. בעבור שכל הקהל הקדוש הזה מתפלל לעילוי נשמתם, זכר עקדתם ומעשה גבורתם לא יסופו מאיתנו לעולמים, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. הקהל מתבקש לשבת. לזכר החללים, בני משפחותיהם של מתפללי בית הכנסת שנפלו על הגנת המולדת ותקומתה. לזכר איילה הינדה טננבוים, בת יעקב וצביה, דודתו של דוד נפתלי דיאמנט, נפלה בכ"א כסלו תש"ו בעת הגנתה על העולים והנשק בזמן הממשל הבריטי בקיבוץ גבעת חיים. לזכר רב טוראי אברהם יוסף זיסרמן, בן נחמה ושלמה, אחיו של זאב זיסרמן, נפל בכ"ו טבת תש"ח בעת הגנתו על שכונות ירושלים במלחמת השחרור. לזכר טוראי יוסף וייסמן, בן אברהם ורבקה, בן דודו של אביו של דוד וייסמן, נפל בד' אייר תש"ח בהגנה על כפר עציון. לזכר סגן יגאל ישעיהו סוקולסקי, בן פרידה ואברהם, דודו של יגאל גרוס, נפל בכ"ו כסלו תש"ט במבצע חורב בקרב נגד מצרים בכיס פלוג'ה. לזכר סגן דוב מיורצ'יק, בן טוביה ולאה, אחיה של פנינה אזורי, נפל בט' חשוון תשכ"א בעת מילוי תפקידו. לזכר רב טוראי מנשה דלח, בן מרסל ואהרון, דודה של איריס אילן, נפל בכ"ו כסלו תשכ"ח במלחמת ההתשה בעת שרכבו עלה על מוקש. לזכר רב טוראי משה רובי שטיינר, בן אברהם עזריאל ורבקה, אביו של ירון שטיינר, נפל בכ"א אלול תשכ"ט במרדף בבקעה בעת מלחמת ההתשה. לזכר סמל חיים שלמה סולומוביץ', בן מלכה ויעקב שלום, אחיו של ישראל סולומוביץ', נפל בט"ז תשרי תשל"ד במלחמת יום כיפור בקרבות ברמת הגולן. לזכר דורון שניאור זיסרמן, בן סימה זיכרונה לברכה, וזאב זיסרמן ייבדל לחיים ארוכים, נרצח בכ"ז סיוון תשס"א בפיגוע ירי בדרך לעינב. לזכר גדעון ריבלין, בנם של סוניה ומוטי, נרצח בבית שבט תשס"ה בשעה שיצא לקבוע את תוואי הגדר מסביב לחממות היישוב מורג. יהי זכרם ברוך. אני מתכבדת להזמין את מר זאב זיסרמן לקריאת פרק תהילים לעילוי נשמת הנופלים.
שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך יהם עיון, ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד, ויתייעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונחידם מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. אהולי אדום וישמעאלים, מואב והגרים. גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבלילות סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרא, חייבין בנחל קישון. נשמדו ואין דור, היו דומה לאדמה. שיתמו, נדיבנו כעורב וכזאב, וכזבח וכצלמונה, כל נסיכמו. אשר אמרו, נרשע לנו את נאות אלוהים. אלוהי, שתמו כגלגל, כקש לפני רוח, כאש תבער יער, וכלהבה תלהק הרים. כן תרדפם בשעריך, ובסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון, ויבקשו שמך אדוני. יבושו, וימלאו עדי עד, ויחפרו ויובדו. וידעו, כי אתה, שמך אדוני, לבדיך, עליון על כל הארץ. קינה דוד, שמואל ב' פרק א'. הצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. אל תגידו בגת, אל תבשרו בחוצת אשקלון. פן תשמחנה בנות פלישתים, פן תעלוזנה בנות הערלים. הרי בגלבוע אל תעלו ועל מטר עליכם. ושדה תרומות כי שם ניגל מגן גיבורים. מגן שאול בלי משיח בשם. מדם חללים, מחרב גיבורים, קשת יונתן לא נסוג אחור, וחרב שאול לא תשוב ריקם. שאול ויונתן, הנאהבים ונעימים, בחייהם ובמותם לא נפרדו, מנשרים קלו, מאריות גברו. בנות ישראל אל שאול בחנה, המלבשכם שני עם מדנים, המעלה עדי זהב על ירושכם. איך נפלו גיבורים בתוך המלחמה. יונתן, על במותיך חלל, צר לי עליך אחי יונתן, נעמת לי מאוד, נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים. איך נפלו גיבורים ויעבדו כלי מלחמה. מסדר הנופלים מאת חיים חבר. הם באים מן הערים, מן השפלה, מן המדבר. הם באים שמות פנים עיניים ומתייצבים אל המסדר. הם באים בצעד גברי, חזקים ושזופים. הם יוצאים מתוך המטוסים המרוסקים ומן הטליקים השרופים. הם קמים מאחורי הסלעים, מעבר לדיונות ומתוך תעלות הקשר. גיבורים כאריות, עזים כנמרים וקלים כנשר. והם עוברים אחד אחד בין שתי שורות של מלאכים. מאכילים אותם סוכריות ועונדים על צווארם פרחים. ואני מביט בהם והם כולם שמחים. אלה האחים שלי, אלה האחים. והם פוגשים זה את זה, עיניים שחורות וכחולות וחומות. והם מזכירים זה לזה שמות וכלי נשק ומקומות. ומוזגים זה לזה ספלי קפה ותה. ומתפרצים פתאום יחד לקרוא תקיפה קהי. והם פוגשים הקהל הרב רעים וידידים. והמפקדים טופחים מעל שכם מטוראים וטוראים וחוצים יד המפקדים. והם פורצים בשירה ומוחאים כפיים. מקשיבים להם התפעלות כל יושבי השמיים. והפגישה נמשכת יום ולילה, יום ולילה. כי חבורה שכזאת לא הייתה עוד למעלה. ואז פתאום שומעים הם קולות מוכרים ובוכים, והם מביטים הביתה אל אבא ואמא, אל הנשים, הילדים והאחים, ופניהם דוממות, והם עומדים נבוכים. ואז מישהו מהר לוחש, סליחה, אבל היינו מוכרחים. ניצחנו בקרבות, וכעת אנו נחים.
אלה האחים שלי, אלה האחים. וככה הם עומדים, והאור על פניהם, ורק אלוהים לבדו עובר ביניהם. וכשדמעות בעיניו, הוא מנשק את פצעיהם, והוא אומר בקול רוטט למלאכים הלבנים, אלה הבנים שלי, אלה הבנים. הצנחנים בוכים מארץ חיים חפר. הכותל הזה שמע הרבה תפילות. הכותל הזה ראה הרבה חומות נופלות. הכותל הזה חש ידי נשים מקוננות ובתקות הנתחבות בין אבניו. הכותל הזה ראה את רבי יהודה הלוי נרמס לפניו. הכותל הזה ראה קיסרן קמים ונבחים. אך הכותל לא ראה הצנחנים בוכים. הכותל הזה ראה אותם עייפים וסחוטים. הכותל הזה ראה אותם פצועים וסחוטים. רצים אליו בעלמות לב, בשאגות ובשתיקה, ומדלקים כמטורפים בסמטאות העיר העתיקה. והם שטופי אבק וצרובי שפתיים, והם לוחשים, אם אשכחך ירושלים, והם קלים כנשר, ועזים כלביא, והטנקים שלהם מרכבת האש של אליהו הנביא. והם עוברים כרעם, והם עוברים בזעם, והם זוכרים את כל השנים הנוראות שבהן לא היה לנו אפילו כותל כדי לשפוך לפניו דמעות. והנה הם כאן עומדים לפניו ונושמים עמוק, והנה הם כאן מביטים עליו בכאב המתוק, והדמעות יורדות והם מביטים זה בזה נבוכים. איך זה קורה? איך זה קורה שצנחנים בוכים? איך זה קורה שהם נוגעים נרגשים בקיר? איך זה קורה שמן הבכי הם עוברים לשיר? אולי מפני שבחורים בני י"ט שנולדו עם קום המדינה נשים על גבם 2000 שנה. היינו כחולמים מאת חיים חפר. בחודש אייר, בשנת תשכ"ל, היה הדבר. ויבואו הרמטכ"ל ובמלייתו אל קבר דוד שעל ההר, ויעמדו לפניו בבגדים מעופרי עפר. וימחו ממצחם את נחת הזיעה הניגר, וינשמו עמוקות, ויצדיע הרמטכ"ל ויאמר, אדוני המלך, הר הבית שוחרר. ותקוד דממה גדולה וחזקה, דממה השואגת יותר מן הצעקה, דממה אלוהית, דממה דקה. ויאמר המלך וקולו נחנק, דבר אליי יצחק. ויקרא הרמטכ"ל אל המלך ויאמר, לא אנחנו לבדנו שחררנו את ההר, לא אנחנו לבדנו עשינו את הנס, ולא רק בזכותנו הדגל על הכותל מתנוסס. ואף כי לוחמינו הסתערו כאריות, לא הם בלבד פרצו את שער האריות. לא הם מלבד לחמו בגומנים וסכינים, מלחמת בית לבית וקרב פנים אל פנים, ולא רק דמם נשפך בסמטאות האבנים. לא אדוני המלך, כי איתם צעדה חטיבה שלמה של לוחמי מצדה, ואנשי בר כוכבא, הגיבורים והאמיצים, נלחמו לצידם בקשתות ובחיצים. וליד אלה שמענו היטב את הצעדים של כל הנרצחים והטבוחים והשדודים, של כל אלה שמתו מכיוון שהם יהודים. ולידם צעדו כהולכים בסך כל עולי הגרדום ולוחמי תש"ח, כל חללי הלח"י והאצ"ל והפלמ"ח, והשיר שעל שפתם מסעיר את דמנו, ויבנה בית המקדש במהרה בימינו. ונפרוץ את החומה ולא פסקנו מלכת, כי השיר הזה בליבנו כמו אש מלחכת.
תפילה לשלום מאת רבי נחמן מברסלב. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתבטל מלחמות ושפיכות דמים מן העולם, ותמשיך שלום גדול ונפלא בעולם. ולא יישאו עוד גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. רק יכירו וידעו כל יושבי תבל האמת לאמיתה, אשר לא באנו לזה העולם בשביל ריב או מחלוקת, חס ושלום, ולא בשביל שנאה וקנאה וקנטור ושפיכות דמים, חס ושלום. רק באנו לעולם כדי להכיר ולדעת אותך תתברך לנצח. תם טקס יום הזיכרון, יחלו חגיגות יום העצמאות ה-65. להעלאת הדגל לראש התורן, הקהל מתבקש לקום. נא לשבת. מתוך אלטנוילנד, בנימין זאב הרצל. רעיון ישן הוא, הלא הוא. תקומת מדינת היהודים מארץ ישראל היא ארץ אבותינו אשר לא נשכחה לעולם. לזכרה, לחד לב עמנו, ולשמעה יבואו רבים. כל איש מכם נושא עמו מעט מארץ הבחירה. על כן, האמן האמין, כי יקום דור יהודים חדש ונפלא מן הארץ. המכבים יקומו לתחייה. אני חוזר על דברי הראשון. היהודים אשר ירצו ישיגו את מדינתם. הגיעה השעה כי נהיה חופשיים על אדמתנו. אם תרצו, אין זו אגדה. ואם לא תרצו, כל אשר סיפרתי לכם, אגדה. הוא והאגדה יוסיף להיות. ועכשיו, רגע. ועכשיו תעלנה הרקדניות. אפשר למחוא כפיים. חשבתי לעצמי הכל עוד אפשרי, כל עוד
שרים. הייתי בעפולה, הייתי באילת, ובשמורת החולה מצאתי לי מקלט. חשבתי לעצמי, הכל עוד אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. בתל אביב טיילתי חופשי מדאגה, לאן שהסתכלתי הייתה לי חגיגה. חשבתי לעצמי, הכל עוד אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. הכל פתוח, עוד לא מאוחר, מצב הרוח ישתפר מחר. זה ייתכן, זה אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. גלשתי בחרמון, נפלתי על האף, נפגשתי עם המון אנשים, נשים וטף. חשבתי לעצמי, הכל עוד אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. אולי הכל פתוח, אולי לא מאוחר, אולי מצב הרוח ישתפר מחר. הכל עוד ייתכן, הכל עוד אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. הכל פתוח, עוד לא מאוחר, מצב הרוח ישתפר מחר. זה ייתכן, זה אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. הכל פתוח, עוד לא מאוחר, מצב הרוח ישתפר מחר. זה ייתכן, זה אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. זה ייתכן, זה אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. כל הילדים לשבת ונמשיך. יוני, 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 טקס הדלקת המשואות. כמדי שנה ביום העצמאות נהוג להדליק משואות כדי להרים על נס את פועלם ותרומתם של האנשים שפעלו למען המדינה והחברה בישראל. גם אנו, בקהילת בית הכנסת, היכל יהודה, מדליקים מדי שנה משואות, והפעם לכבודם של אנשי החינוך. יעלה ראשון ישראל שריר, בן אליעזר ומילצ'ה זיכרונם לברכה, נשוי לשרה, אב ל3, סב ל7, 10 נכדים.